שיר וניר, תלכו לשחק חמודים. שיר? תלכו חמודה לשחק. נו שיר. מה העניינים זה? יד עולה יד. יד עולה יד. איפה עדיין? איפה עדיין? אז תקומי, מה זה? שלח הרבה. בבית מלון לא אוכלים ב4 צהריים בחיים. אכלנו מנה אחרונה ב4, לא יכול להיות, לא יכול. גמרנו לאכול ב4. יפה מאוד לילה. 2 צהריים, עברו 9 שעות, מה קרה? לא, הוא לא אוכל. היא אכלה ב2, אתה הכי כמה זה ב4. לא, הוא אכל ב4. הוא יש לך יכול להרגיש בנושא. אחר כך יש לכם זמן עכשיו, אתם זמן ללמוד על החוק, עכשיו אתם רוצים. שקט, בסופו של דבר זה הדבר היחידי שנשאר. אבל אתה לא תהנה בזה. הנה, היא שמה לכם בוסר זה עכשיו? היה עוד דברים אחרים. סבניה, אה? מה אתה רוצה חמודה עכשיו? בואי, שימי לך פה. והביסטי השני. הנה, איזה ביסטי את רוצה מוצאת? בואי. שום דבר, נו, מה יש לך? לא, חכה, מה עשינו את... הנה, עכשיו, יפה. מה עם הילדים יושבים שם, סמדי? כן, שם כבר. יש הרבה חמודות זה הקלה לעתיד עכשיו. לא, לא, יש אני אוכלת. מה לא היה? מה? נוני. ניר, לך לשבת שם ליד שיר. ניר, תסתכל. אני גם היא מתבלת. עכשיו זה נראה כמו בטן של שומן, זה לא נראה בטן של... יצא לך ילד חרש. אבא, השבת אני ישבתי
חשבתי, מה אני צריך להגיד לכם? הרי למעשה התכנסנו פה... סעדי, תקשיב, עזוב, תגיד לפשך עכשיו. התכנסנו פה כבר הרבה זמן. תקשיב, תן עכשיו. כשאתם יצאתם לפנסיה, אנחנו כבר מתכננים להיפגש ואיך לעשות ומה לעשות, ויצא השבת הזאת ותכננו את זה באמת לזול השבת הזאת וניפגש כל המשפחה פה ביחד. ובהתחלה חשבנו לעשות עם כל בהתחלה חשבנו להיכנס גם את החברים שלכם מהעבודה וכל זה, אבל אמרנו כבר, עבר הרבה זמן, לא נעייף אתכם לזה, מספיק עם המשפחה. תראו את זה גם, הזמנו גם את החברים שלכם. גם אתם צריכים לעשות את זה. כן, ועכשיו, היום, תקשיבו, בפרשת כיסיסה היום קראנו בבית הכנסת. כבר שמענו. בואו נתחילה לגרוע. בואו נתחילה בתקמיות שלה. זה ציור של מה זה? יופי. קח את מור. לב, ומה רשו למטה? לכבות את הנרות. אבל קודם כל צריך לכבות את הנרות. סלם אותה. מה העניינים? אשר, אתה לא באת לראות טקס? כבר התחילו להיות בפרים, אשר. זה כסף התחיל בלעדיך, אשר. איזה יופי. אשר, זה פעם אחרונה שהתחילו לי בלעדיך. פעם אחרונה, זה לא משנה. פעם אחרונה, היא אומרת, פעם הבאה אין דבר כזה. בתוך העדשה הסודה. תבטיחי חתיכות קטנות. בסדר. תמשיך. נהדר. הנה, שכחנו אותו. לא, הוא פשוט נו, לילה. בסדר, הוא לא... היי, לילה, יפה. עוד מגבד. מה חשוב? חטות לי סרק. אמא חפשי עץ אחר.